אתה עשית אותו שייס, ואני אשחק עם שחר באותו ראש. אני מרגיש קומבינה. לא, אני פשוט לקחתי גם X80 פרוטו, זה הכל. למה? כדי שהמצל גם יהיה פליק. Let's do this. מותר לדחוף, נכון? לא. רגע, זה שייס. איך נתקן? אני לא יודע, אני לא אוהב לחכות יותר. קיבלתי 50 RP, די כבר, מה יש לך מהטון, חמור, הכל אותו דבר. גם לא חייבים לדחות. לא, יש לך מזל, יא זין. ביי גאי. יש לך מזל. אחי, אני אתקרב. אני אתקרב, אתה יודע מה יקרה, נכון? שחר, אתה מאיים, אבל אין... אם לא יחכו לך, אתה לא תגיע. בוא נדב את זה, בוא נשים את הקלפים על השולחן. ניצחת פעם קודם אותה כי אנחנו חיכינו. תזוז מפה, מה אתה מטורף? מה אתה מנסה לעשות? או גאד. להתחרות. וזה, אוקיי. ונפלתי, אוקיי, אני חושב שאני זוכר את המרוץ הזה. נפלתי שם גם בפעם הקודמת. אני לא יכול לנסוע בשביל... אני הולך לדרך השנייה ממך. להפריד כוחות. היי, שמן! אני דרסתי שמן. עכשיו בוא נראה מה לא נבחר. הלכתי ימינה. אתה יודע שגל מקום ראשון עכשיו. הלכת עם שי. לא יודע אם זה מבאס אותך או לא, אבל... אני הולך שמאלה. זה הרגע שלא כולנו חיכינו. שקט! את שי לירון מנצח! כמו שמגיע. לא. מה לא? אתה יותר מהיר ממני, גוי של שבת. שאתה באמת! בסדר, עשינו את זה. עשינו בדיוק את אותו דבר. ליאון, בוא אני אספר לך מה יקרה. שני הטמבלים האלה יעופו. ברייק צ'ק מצריח שלך. שני הטמבלים האלה יעופו, ואתה תיקח מקום מוזר. קודם כל תפסיק אותנו. הוא קרוב אליכם. מה זה משנה? זה ליאון אחי, לא אני. ביי. דיברתי על ליאון. ביי גל. אני רוצה את המקום ראשון הזה. אתה כבר הרווחת אחד בפלייליסט. ליאון. אוו, גאד. כמה מעצורים! זוזו מדרכים. לא, קטשאפ! קטשאפ! קטשאפ. אומייגאד, מה... בייגאל! יאסמת! ביי כולם! אמרתי לכם מה שאני אקח את המירות הזה? תודה לאל. יאללה. שיט! לא! לא! יאס! אומייגאד! אני חוזר לפיסי. יונתן. תקלל אותו, תגיד לו קו... סתם, לא, לא. יא קושי! לא, שמעתי את זה! די. בואו נעשה את זה, חבר'ה! זה לא נשמע... Let's do it! זה לא נשמע טוב בעברית. בואו נעשה את... אני אמרתי על עצמי מיליון שקל. דולר, סליח. Let's go! הימור לא חכם בבך. למה? אני הולך לנצח את זה. כי אני מכיר אותך, זה למה. למה אתה מזלזל בי? אני לא מזלזל בך, אני פשוט מכיר אותך. אתם יודעים שאתה יודע, איתן, גם אם אתה רק אתה, אם רק אתה שמת הימור, ההימור מתפטר. תן לו בראש. ביי. מה, למה אני תמיד ראשון ואז אחרון? רוצים פעם אחת לנסות לא לפוצץ? רק לדחוף, אוקיי? נחשוב על זה. לא משנה שי. אתה רוצה? לא, אתם רוצים באמת? די. אתה זאת. במילא לי ליפסטיקי, אז יאללה, תיפלי לפוצץ. שי! אז לפוצץ את איתן. ראית מה הורים עליי, הורים עליי גם? הוא פוצץ את איתן, אני פוצץ. אמרתם בדיוק, ואז החזרתי אותו, האידיוט. יאללה, איך בוא לא נפוצץ לבוא נפוצץ. לא, יונתן. מה? יונתן, אל תפוצץ. ביי, יונתן. הייתה לי חרה. בוא, איתן, אני... לא, יונתן, אני מחכה, תעקוב, תהיה ראשון. תהיה ראשון. תעקוב, יא זבל! ראיתי את זה! לא, אני הולך על מה, אבל בואו! בואו, אני ואתה, שי, אני ואתה, טימה. אני לא בוטח בך יותר, מה אני אק? עכשיו אתה רק סוטי, בגללך אני מקום אחרון. לא, ליאור, טוב. אתה פיצצת אותי, קישטה. אני, אתה... גם נכון. לא, קישטה. למה ליאור, למה יחסת מתקה? אוקיי, די. וואו, אתם נשמעים כמו כיתה טיפולית. די, לחכות, איתן, די. בואו נחכה. איתן, רגל, לא, ליאור, עצור. אומייגאד! למה עברתם אבל? תקיתם לאף אחד! אני רציתי לחכות לי, אז לא רוצה!
ומה, what the fuck? להיות לא מאפשר לי. לאיפה אתה נוסע? אני אטס פה באוויר. זה מגיע לך לי, זה בגלל שאתה לא מחכה. זה בגלל שהוא לבן. עכשיו תחכה, עכשיו בוא נחכה לי, מישהו, לא יודע מי הוא. ליאוז? לא, לא, אני לא, אני לא, אני לא, אני לא, אני לא. תישאר שם. אני לא יודע פה. יא מניאק, תחזור! אני רוצח פה! לא, אני לא אקרא, איתן! איתן, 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 לא סומך עליך! אתה פיצצת אותי כשאמרתי מה... למה ברחת? לא, אתה פיצצת אותי כשאמרת לא לפוצץ! כשתה! טוב, גל, טוב, אני עכשיו אמרתי פיצצת! אוי! אומייגד, הפיניש לייט! הפיניש לייט! אם נהנתם לא לשכוח לחוץ על כפתור עליי כדי שאני אדע להכין לכם עוד סרטונים מהסוג הזה, ואם אתם רוצים עוד תוכן לא לשכוח לחוץ על כפתור הסאב כדי לקבל עדכונים כל פעם שעולה סרטון חדש. אני הייתי שי לירון וזהו, עד הפעם הבאה.